על פרשת השבוע שלנו, ותבינו שזה דבר מאוד חסר. תורה שלנו היום היא תורה של דיעבד. חזרנו לארץ ישראל, הרבה שטחים חדשים, אנחנו עכשיו מחדשים אותם, אם זה עניין של גבורה וכלכלה ומודרנה, המון דברים חדשים, אבל מה שחסר לנו בעיקר זה גוף שיכריע. יכריע בלא מחלוקות. יש כל כך הרבה מחלוקות בהלכה, שזה ממש לא תתגודדו הכי גדול שיכול להיות. אתה ישר יכול לדעת לפי הפרופיל של הפוסק, אשכנזי, ספרדי, חרדי, ליטאי, חזוניש, כל מיני כיוונים שמיליון מיליון גוונים, כל אחד יגיד לך תשובה אחרת. זה לא התפארת של התורה. לכן הרמב״ם אומר בלכות ממרים, בזמן שהייתה סנהדרין בישראל, לא הייתה מחלוקת בישראל. אז אנחנו מדברים על מצב שיש אחדות התורה, ומי שחולק על סנהדרין הוא זקן ממרה, הורגים אותו. זאת אומרת, עד כדי כך התורה החמירה, ועשית ככל אשר ירוך, ואז הפרשייה הבאה, והאיש שיעשה וזדון לבלתי שמוע אל הכהנים העומדים שם, כן, וביאת הרע מקרבך, אתה הורג אותו. הוא מת האיש ההוא. אז התורה מאוד חשוב לה לבצר מעמדם של הסנהדרין. אנחנו זוכרים את רבן גמליאל, שהוא אמר לרבי יהושע, תבוא במקלך ביום הכיפורים, שהוא לפי חשבונך, ולא לכבודי ולא לכבוד בית אבא, אלא לכבוד המוסד של הנשיאות. אז כשאנחנו אומרים, אז שיבה שופטנו כבראשונה, לזה אנחנו מתכוונים. למצב כזה שאין, יש אחידות, זה פשוט לא יאומן, עד כמה אנחנו מנותקים מזה. כל אחד יש לו, או יש לו אלקוט יוסף, או יש לו פניני הלכה, או יש לו זה, יש נבורה. בלי סוף דברים. איזה תורה הזאת? אז לכן זה כל כך חשוב, הכוונה בתפילה, שבעזרת השם נזכה לאחדות. המשנה בסוטה אומרת שבזמן שבן דוד בא, אז האמת נעדרת בעין. מסבירים הפרשנים, מה זה נעדרת? שיש, לא שחסר ידע. זה מלשון עדרים עדרים. כל אחד יש לו בית מדרש, יש לו כללי פסיקה אחרים, אתה לא מוציא ידיך ורגליך. אז לכן, כשאנחנו קוראים את הפרשה הזאת, השבת, נבין, שהפרשה הזאת מעמידה בפנינו את היסודות המרכזיים לעולם אחר, מבחינה רוחנית אני מתכוון. מבחינה מעשית, אני אולי עכשיו אגע קצת במלך, מצוות המלך, רגע, ראיתי שמישהו פה שאל משהו. היו שני סוגי שוטרים, אחד של הסנהדרין ואחד לנושאים שאינם הלכתיים. האמת כן, כן, הר"ן כותב בדרשות הר"ן, דרשה י' א', כותב כך, סנהדרין, יש להם שוטרים שהם, התפקיד שלהם דתי. לבדוק שמבחינה רוחנית אין קלקולים. וכשיש תופעות, כמו שהזכרנו קודם, של שבת, חילול שבת, שוטרים של הסנהדרין יתפסו את האדם הזה. אם זו תופעה, גם יארגו אותו, שלא כדין. זה הכיוון של השוטרים של הסנהדרין. המלך שהוא אמון על שלום הציבור, הוא, יש לו שוטרים שלו. א', מה שצריך למלכות עצמה, השוטרים האלה מחרימים ועושים לפי רצונו של המלך, לפי שיקול דעתו, ושתיים, הם כופים על עם ישראל כל מיני תקנות וסייגים שהוא חושב לנכון, מצד שלום הציבור. אם הוא רואה שיש הרבה נזקים בגרמה, הוא לא חייב לחכות לסנהדרין. הוא יכול לתקן תקנה שמי שיזיק ישלם. אגב, יש הרבה היום שאומרים שרבנים שדנים בדין תורה צריכים להתחשב בחוק מצד משפט המלך, לא משפט הסנהדרין. לא תקנות הקהל, תקנות הסנהדרין, זה חושב משפט סימן ב', לא זה. זה סיפור אחד, אלא מדין המלך. הכנסת שלנו היום מחוקקת חוקים
כזרוע מבצעת, כזרוע של המשילות. אז כמו שהמלך יכל לתקן תקנות, הוא לא חיכה לסנהדרין, הגם שאנשים האלה אינם דתיים, אבל לפחות יש להם את הסמכות של מלך, כי מלך זה שלטון, לא חייב להיות דווקא בן אדם שהוא קרוי מלך. אלא כל כל הנהגה ציבורית שהציבור בחר, יש לה תורת מלך. כך כתב הרב קוק במשפט כהן, שענייני המלוכה במה שקשור להנהגת הציבור, זה נשמר לכל הנהגה ציבורית נבחרת. קרי, הסמכות הזאת של המלך להוציא למלחמה, לסכן אנשים, לגבות מיסים, או לתקן את מה שצריך מצד תקנת העולם, יש לזה תוקף מלכתי. ולכן משפט המלך נוהג גם היום. למרות שאנחנו לא מקיימים את שום תשים עליך המלך, שתאמתו עליך ומלך אסור לשאת ככה וכך נשים וכך כך סוסים וכל הדבר בלו כסף וזהב, זה לא קיים אצלה בהנהגה שלנו. אומר הרב קוק, רק לנושאים הציבוריים, כן, שלום הציבור, זה נמסר להנהגה הנבחרת. נוסיף ונאמר, אי אפשר לבוא ולטעון שכיוון שאמרנו עכשיו שלכנסת היא הסמכות של מלך, אז חוקי המדינה הם תקפים מצד משפט המלך, והם מחליפים את חושן משפט. וזה מוביל אותנו לנושא השני שעליו רציתי לדבר, על דין תורה ובית משפט. אז באמת אולי אפשר להיכנס מהדלת הזאת. אחרי שהסברנו שיש סנהדרין שיש להם שוטרים, ויש מלך שיש לו שוטרים, וכל אחד עם סמכויותיו המקבילות זו לזו, נבוא ונשאל, צפה השאלה, האם חוקי המדינה תקפים מצד משפט המלך? שהרי לכנסת יש דין מלך, ואם כן, כל חוקי המדינה הם, עונים, הם באים לענות על צורך, אז תגיד שיש להם תוקף. ומילא, אין בעיה להתדיין בבית משפט, אין בעיה להיות שופט, וכל הרעיון של דין תורה הוא לא מחויב. אז היו שופטים שכך באמת חשבו, כמו השופט בזק, שהבן שלו תלמיד חכם גדול הרב אלי בזק, הוא דיין מבית הדין הרבני בצפת, ויש הרב בזק במצפה רמון מי שמכיר, כולם תלמידי חכמים. אבא שלהם היה שופט בית משפט עליון יהודי דתי, שכתב בתחומין מאמר, ושם הוא מסביר שלדעתו, היום אנחנו צריכים לקבל את חוקי המדינה, מה זה צריכים לקבל? גם בבית דין רבני, לדון על פי כלל חוקי המדינה, כי יש להם דין של משפט המלך. זה מה שהוא רצה לחדש. עכשיו האמת, שזה נסתר מדברי הר"ן שהזכרנו קודם. הר"ן אומר כך, המלך משתמש בכוחו כדי לתקן דברים שמשפט התורה אינו מספיק להם. זאת אומרת כך, יש סנהדרין, יש בסיס של דיני התורה. זה לא עובד כי יש כל מיני תופעות רעות, יש אנסים יותר מדי, יש סמים יותר מדי, יש גנבות בגרמה יותר מדי. אז או שהסנהדרין יתקנו, ואם לא הסנהדרין, המלך יתקן. אבל המלך לא יכול להחליף את משפט התורה. וזה עיקר הדבר, להבין את זה. חוקי המדינה, אנחנו אנשים ממלכתיים, אנשים שמכבדים חוק, זה נכון. אבל כשיש לנו סכסוך בינינו לבין השכן, או בין עובד מעביד, או מישהו פגע לי ברכב ויש סכסוך, כל המקרים האלו, יש להלכה מה לומר עליהם. וזה שאתה אומר שיש בחוק, ואני אלך לחוק, ואני אלך לשופט, ואני אלך לזה, כי דינת המלכות הדינה, כי זה משפט המלך ועוד, זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי לצערנו הרב, הגוף המחוקק, שזה הכנסת, היא לא באה ואמרה, קודם כל בוא נראה את משפטי התורה, נראה עד כמה הם רלוונטיים, וניתן את ההשלמות שלנו, שאז זה המצוין. ואגב,
הרב הראשון לישראל, הרב הרצוג, הרב קוק הקים את הרבנות הראשית עוד לפני קום המדינה. הרב קוק נפטר בתפרש צדיקי ג' אלול שזה היום, הוא נפטר לפני קום המדינה. אנחנו יודעים שהמדינה קמה בתשח, והוא בתפרש צדיק ה', זה 13 שנה לפני כן הוא נפטר. היה באירועי תרפת ועוד, אבל לא זכה לראות את הקמת המדינה. מי שהיה הרב הראשון האשכנזי, זה היה הרב הרצוג. הוא היה יהודי תלמיד חכם שבא מאנגליה, יהודי מאוד מאוד משכיל, היו לו כמה וכמה תארים, תלמיד חכם גדול, עם נימוסים, עם הליכות, והוא דיבר, היה לו קשר טוב עם בן גוריון, והוא אמר לו, תן לי זמן, אני אראה לך חוברת שלמה שנותנת פתרון למציאות המודרנית על פי התורה. ובחוברת הזאת שהוא קרא לה תחוקה לישראל, שם הרב הרצוג מנסה למתוח את הקו כמה שאפשר, לקבל עדות נשים, ולדאוג שבדיני הירושה לא, נשים לא יופלו, כל מיני דברים שהוא ידע שזה לא יעבור בבית, במועצת העם, לא יבחרו בדיני התורה אם לא יהיה מענה לדברים האלה, וגם עדות גוי, כל מיני דברים, הוא ניסה חלק על פי תקנות, חלק על פי שעת הדחק ועוד, הוא ניסה לך בכיוון הזה, להראות לבן גוריון שיש אפשרות גם בתורה שלנו לתת מענים מודרניים, אבל בתנאי שהבסיס הוא הלכה, הבסיס הוא התורה, על גבי זה אפשר לתת תוספות. אז זה ההבדל בין מה שהרב הרצוג רצה לבין מה שפסק מציע. כמובן שדברי הרב הרצוג נדחו ולא התקבלו, היה באותה תקופה זלזון גדול בתורה, הם חשבו, ככה הם ראו את אנשי התורה כבטלנים, כאנשים שחיים רק מנדבות מחול, היו כל מיני כוללים בירושלים, שאנשי היישוב החדש שבאו, הצברים ועוד, מאוד זלזלו בהם. כן נראה להם שמה הם עושים כל היום, הם הולכים עם לבוש מרופט, הם לא יצרנים, זה הדפוס של התנהגות גלותית ביניהם. הצברים מאוד זלזלו ברבנים ובכל התורה כולה, והיה ברור להם שהתורה תיעלם. אז לכן הרב הרצוג קצת היה תמים בזה שהוא חשב שהוא מכתוב תחוקה לישראל, זה יועיל במשהו, זה לא הועיל. וגם, אגב, הרבה רבנים חלקו עליו ולא הסכימו ללכת איתו לכיוון הזה, של הניסיון לתת מענים גם למקומות אחרים, כאילו שהם לא הולך התחילה על פי ההלכה. תחזור לענייננו. הרעיון הזה שהמלך מתקן תקנות, יכול להתקבל כמו שהרב הרצוג אמר. יש בסיס הלכתי, יש חושן משפט, ויש תקנות המלך. במדינת ישראל זה לא קיים. למשל, חוק השומרים, וחוק החוזים, ועוד, מתעלם בבוטות, מכל האוצר הגדול שיש לנו, ועוד בספרות השו"ת, ובנושאי השולחן ערוך, ופסקי דין רבניים, ועוד במשך הדורות. יש המון המון חומר. הם התעלמו מכל זה. הם העדיפו לקחת את המשפט האנגלי, המשפט האמריקאי, או דברים שפה המשפטנים במדינת ישראל חשבו לנכון, שכדאי, ולא הלכו למשפט התורה. ולכן, הרב צבי קוק התבטא מאוד בחומרה כלפי משרד המשפטים. ולא מזמן היה לי איזה שיחה עם שופט, הוא אמר לי, תשמע, לא מבין אותך, אתה כל הזמן רץ לדין תורה. אנחנו שנינו ציונים דתיים, אנחנו למדנו שצריך להיכנס לתוך המערכות ולהשפיע מבפנים. מה אתה חושב, שהבדין הקיקיוני שלך בסדרות ובבית אל נותן מענה? לא תצליחו נגד הממלכתיות. אין לכם תקציבים, אין לכם היקפים, אין לכם הרבה דיונים. אז מה הבשורה שלך? בוא תהיה שופט. ובתוך המשפט תנסה להכניס כמה שיותר דין תורה. זה מה שאני עושה, אומר השופט הזה. באמת שופט ירא שמיים. מה התשובה שאמרתי לו? תראה.
אנחנו חייבים לייצר אלטרנטיבה למשפט שלכם, כי המשפט שלכם הוא לא בנוי על ההלכה. הוא יכול להיות שפה ושם אתה מביא תקדימים או מקרים מההלכה, אבל זה ציצים ופרחים. עיקר המשפט הוא על פי חוק האנגלי, אמריקאי, כמו שהזכרנו, פיתוח של משפטנים ישראלים, אבל זה המשפט התורה. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? שאני אגיד, בגלל התקנות אנחנו עכשיו שמים בצד חושי משפט, שכל הבבות, כל הדברים האלה שאנחנו, עם ישראל כל כך יגע עליהם כל כך הרבה שנים, ויקבל דברים אחרים? זה לא עובד כך. לכן, הציונות הדתית, שהיא כן מחנכת להשתלבות בכל המערכות, במשפט זה בעייתי, בעייתי מאוד. כי המדינה פה מראש גדעה את ההפריה הדדית. גם אם אתה תהיה שופט דתי ותהיה ירא שמיים ועוד, לא תצליח לשפוט על פי ההלכה. אתה מחויב לחוק, אם אתה לא תפסוק לפי החוק, העורך דין יערער על כך, יבטלו לך את הפסקים ועוד פסקים ועוד עד שבסוף אתה תצא החוצה. אין בעיה, אתה חייב לפסוק לפי החוק. אנשים באו, רוצים לשמוע חוק, לא רוצים לשמוע הלכה. אז לכן, אסור לתבוע בבית משפט. יהודי דתי תובע לדין תורה. הצד השני לא רוצה לבוא? בסדר? תקבל היתר? אתה צריך להפסיד את כספך? כמובן שזה מטיל אחריות על הדיינים. אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד דין תורה, דין תורה, אבל בסוף אנחנו לא נותנים מענים. המענה חייב להיות ברור, בהחלטי, תקיף. מחתימים על חוק הבוררות, דואגים שהפסקי דין יהיו מנומקים, עושים סדרי דין נורמליים. כן, אבל זה, לשם אנחנו צריכים לכוון, לשם אנחנו צריכים להגיע למקום כזה שבית דין רבני מכובד, הוא שקוף, הוא מפרסם פסקי דין, ידוע פחות או יותר מה הצפי, לאן זה הולך, מה סדר הדברים, מה סדרי הדין, איך אפשר להרער. כל הדברים האלה זה חובה עלינו, אנחנו הדיינים צריכים לדאוג לפיתוח של זה. וכל עוד שזה לא קורה באמת, הציבור מצביע ברגליים, הוא לא בא. כי אין לו מספיק אמון. זה הרבה כסף, וזה מאבקים. לא יודע, הרבנים כן מבינים בזה, לא מבינים בזה. מה בדיוק התורה אומרת למציאות שלנו? מה קורה עם הוצאות משפט? כל הדברים האלה, האלו הם גורמים בדין תורה. זה מודעות על ידי חינוך, על ידי התמקצעות של הדיינים. השני הדברים האלו ביחד, זהו, אלה הם הדברים שרציתי לחלוק איתך. במלך ובסנדרין, ובכך שאין מחלוקת, ובכך שיש הפריה הדדית, ויש הנהגה רוחנית, ויש הנהגה מעשית. ומזה הגענו להבחנה בין כלל משפט התורה לבין השלמות שאפשר לקחת מדין תורה. בעצם דינה דמלכותא דינה, ואת זה לקחת. זה כן. אבל לא לקחת את כל המערכת בכלל. זהו, אלה הם הדברים. אם יש למישהו, אני דיברתי הרבה השיעור הזה, אם יש למישהו איזו שאלה או הערה, אני אשמח. איך טובים לדין תורה? דין תורה, דין תורה, זה הולך ככה. התובע פונה למזכיר בית הדין, ואומר לו, אני תובע את פלוני בסכום כך וכך, וזה הכתובת של אותו אדם. זאת אומרת, התובע צריך להמציא לבית הדין את פרטי ההתקשרות של אותו אדם, הוא לא צריך להגיש כתב תביעה, הוא לא צריך לפרט בדיוק מה קורה, הוא רק אומר, הוא חייב לי 5,000 שקלים, אני תובע אותם. המזכיר של בית הדין מתקשר לנתבע, אומר לו, יש תביעה. אם הנתבע אומר, אני מגיע, אז מזכיר בית הדין קובע זמן, ומתחילים דין תורה לפני 3 דיינים. העלות של פתיחת תיק היא משהו כמו 150-200 שקלים לכל התיק, לא משנה כמה
ישיבות יהיו. אם זה תביעה של סכומים מעל 10,000 שקלים, אז כבר האגרה קצת יותר גבוהה. אם הנתבע מסרב לבוא ואומר אני לא מוכן לבוא לדין תורה, אז בית הדין, קוראים לזה כתב סירוב, כותב לתובע, יש לך אישור לפנות לבית משפט ולתבוע את האדם הזה כי הוא מתחמק מלבוא לדין תורה. הוא נקרא סרבן, זה נקרא כתב סירוב. בעצם היה צריך לנדות אותו, היה צריך להניש אותו על זה שהוא לא בא לדין תורה. בימינו לא משתמשים בסנקציות האלה, גם אסור על פי החוק להשתמש בסנקציות האלה, אבל כן כותבים כתב סירוב, והשני הולך ותובע בבית משפט. אני מייצג את הדעה שלי, אני צריך לבוא ולהציג? כן, בבסיס כן, ולדעתי זה יתרון דווקא, זה א', חוסך לך הוצאות, שתיים, יש יותר אותנטיות וניסיון להתחקות על אחר האמת, ולא עורך דין כבר תהיה מתחיל את כל הגרסאות. שלוש, יש אפשרות גם לטוען רבני או לעורך דין, אחד מהם, להופיע בפני בית הדין הרבני, אבל הדרישה היא שבעל הדין עצמו גם כן יהיה נוכח בדיון, ובדרך כלל אנחנו מבקשים ממנו לפתוח, הוא צריך להסביר בעיניים שלו מה הוא רואה, ואז הוא מעביר את הדברים לעורך דין שלו לטוען הרבני. בדרך כלל עורכי דין לא אוהבים להגיע לדין תורה, מהסיבה שזה לא המגרש שלהם, הם לא מספיק מכירים תקדימים, הם לא כל כך יודעים מאן זה הולך, ולכן אם מחפשים מישהו שייצג אותך כשהתביעה היא באמת תביעה גדולה, אז עדיף טוען רבני שיש לו רקע של ידיעות בתורה, הוא יכול לבסס את התביעה גם מבחינה תורנית. וזה רק בדיני ממונות, או שזה גם נגיד משמורת על ילדים לאחר גירושים? אז זה שני בתי דין. עד עכשיו דיברנו, כל מה שדיברתי עד עכשיו, שייך לבתי הדין לממונות. משמורת לילדים, זה בדין רשמי של המדינה, שהיא ממנה דיינים בבתי הדין הרבניים, יש נדמה לי 5 נפות בכל הארץ, ובכל אזור יש בדין רבני אזורי, ושם פותחים תיק לכל הנושאים הללו, לחלוקת רכוש, לירושה, למשמורת ילדים, לגירושין, כל הדברים, לגיור, כל הדברים האלו, זה דרך הדיינים הרשמיים של מדינת ישראל. הבנתי, תודה רבה. הרב, יש לי גם שאלה. האם זה כבר לא נהיה איזה מין, האם זה לא נהיה איזה מין, לא רוצה להגיד זה מסחר, אבל זה כאילו כל אחד עכשיו יבחר את הבית דין שהוא רוצה. אני אלך לבית דין שהוא ציוני דתי, ואותו אדם מהציבור החרדי ילך הוא ירצה שאני אלך לבית דין שלו. כל אחד ילך לבית דין שהוא מכיר וסומך על הדיינים הספציפיים. איך אפשר להתגבר על הבעיה הזאת? אתה צודק, זה באמת מוביל אותנו לתחילת הדברים. כשאין סנהדרין, באמת נהדרת, באמת אתה מתאר מצב שהוא לא ראוי, כשכל אחד סוחב לבית דין שיותר מתאים להשקפות שלו, ובדרך כלל גם פסקים שם יותר יוצאים מתאימים, זה נכון. אין כל כך מה לעשות, אני לא יודע מה לעשות, כי הכלל אומר שמי שקובע את הרכב בית הדין זה הנתבע. נתבע יכול להגיד, אני לא רוצה את הבית דין שלך, בוא אתה לבית דין שלי. כי המוציא מחברו עליו הראיה, אתה רוצה לתבוע אותי, אני מוכן רק בבית הדין של העדה החרדית. ששם כמעט ולא מקבלים חוקים של מדינת ישראל. זה באמת בעיה. אנחנו לא במצב טוב. הרב, האם יש איזה כלל פחות או יותר לדעת מתי אומרים דינה דמלכות הדינה ומתי לא אומרים? כלומר, יש הרבה חוקים, איך אפשר פחות או יותר לדעת סינון כללי, מה כן נכנס בפנים ומה כבר הולכים לפי ההלכה? הרמ"א בסימן שס"ט כתב שכל חוק שיש בו תקנת בני המדינה, אומרים עליו דינא דמלכותא דינא, גם אם הוא סותר דין תורה. כן, למשל פיצויים על פיטורים ועוד, גם בדין רבני יחייב, למרות שזה לא על פי ההלכה, כדינא דמלכותא דינא. אבל יש מחלוקת בין בתי הדין עצמם, בין הדיינים עצמם, מתי יש תקנת הציבור, מתי אין תקנת הציבור. כי כמו שאמרתי קודם, תקנת הציבור היא צריכה להיבחן אחרי ההלכה.
זאת אומרת, יש הלכה, ואתה אומר, הלכה אינה מספקת, אינה מקפת, צריך לתקן תקנה. אבל מי שמתעלם מההלכה, לא בטוח שהחוק הזה יתקבל. אז בזה דעות שונות. ולכן, קשה לך לדעת כל בית דין, מתי הוא מחשיב את החוק, מתי הוא לא מחשיב את החוק. זה חלק מהקושי שיש עם דין תורה, היישום שלו היום, בזמן הזה, זה נכון. תודה רבה רב. שמחה, אז כל טוב, נתראה שבוע הבא בעזרת השם. שב כוח הרב, תודה רבה. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב.